קודם כל תודה על ההזמנה, ואני מוכרח להודות שאני מתרגש, כי איך שנכנסתי, פגשתי פה את סגן מנהל בית ספר שלי, מהימים הטובים, שבתיכון הייתי לפחות לפני 10 שנים, ויצחק ימיני. אז קודם כל תמיד נחמד להיפגש, וככה... אוקיי. אני רוצה להתחיל באמירה שאני לא יודע כמה... אנחנו שומעים אותה בימים הללו, כי בימים הללו יש לנו אלול וימים נוראים, וכולנו בלחץ ובסטרס וקצת באובססיה של תשובה. ואני רוצה להגיד לכם שהשנה אני דווקא רגוע לגמרי, כי אנחנו בסדר. מה שעברנו בשנה האחרונה כעם וכמגזר, אנחנו עומדים לפני מלכות שמיה גאים, כי אנחנו בסדר. יש לנו כל מיני תארי סי, תארי כבוד במסורת ישראל, גיבורים, צדיק, ואני חושב שיש תואר אחד שהוא עולה על כולם, וזה מכבי. המכבים היו גיבורים, והם היו צדיקים, והם היו קדושים, ואנחנו מכבים. הראינו את זה לכולם, הראינו את זה לעצמנו, והראינו את זה לריבונו של עולם. ולכן אנחנו בסדר. וכדי להבין את זה אולי יותר טוב, בכל ההקשר של תשובה, אז בשביל זה יש לנו את השיעור הזה. שוב, הרבה פעמים בתקופה הזאת אנחנו שומעים את העניין הזה של תשובה, ומשום מה זה מתחבר רק לריבונו של עולם. ותשובה ציונית דתית רואה בזה רק נדבך אחד, לפחות משלושה ויותר. ואני גם מעז לומר שבינינו לבין ריבונו של עולם זה אולי הנדבך הפחות חשוב. יש נדבכים חשובים יותר, ועולה על כולם, בין אדם לחברו, שהלל הזקן כבר לימד אותנו, שבין אדם לחברו זוהי כל התורה כולה. ורבי עקיבא, שאמר לנו מהו הכלל הגדול בתורה, הוא אמר, ואהבת לרעך כמוך. אולי ברוח הזמן, רבים, אולי כולם היו אומרים, ואהבת את השם אלוהיך. ורבי עקיבא אמר, ואהבת לרעך כמוך. כי זה הדבר האמיתי. ומי שביטא את זה אפילו יותר חזק, זה רבי חנינא בן דוסא. שכל שרוח הבריות נוחה עמנו, רוח המקום נוחה עמנו. ומי שלא הבין את ההן, הוא גם אמר את הלאו. כל שאין רוח הבריות נוחה עמנו, אין רוח המקום נוחה עמנו. אז מה מכתיב את הקצב? מה מעצב את התודעה האלוהית בין אדם לחברו? ולכן, בטח בתקופה האחרונה, שמה שעבר עלינו בשנה האחרונה, שאנחנו מכבים, אנחנו בסדר. כדי להבהיר את זה קצת יותר. אני בגלל קוצר הזמנים אני לא יכול להאריך בזה יותר מדי, לכן גם לא נעבור על כל המקורות, אבל מי שביטא אפילו באיזשהו מקום את הקונספט הזה של תשובה ציונית דתית זה הרב צבי יהודה, למרות שלמעשה קדמו הוא בלא מעט שנים, אבל כביטוי הוא די נקט אותו. כי מה שקורה הרבה פעמים יש איזשהו הלך רוח שגם המגזר הציוני דתי לוקה בו. אנחנו רואים את זה כמעין גרף. בצד אחד, נעזוב כרגע אם זה ימין או שמאל, אבל מצד אחד יש את החילונים, בקצה השני יש את החרדים, ובאמצע פחות או יותר יש את הציונים הדתיים, שהם רוקדים על כל החתונות, לפעמים אפילו רוקדים מעורב,
נהנים מהעולם הזה, בונים על העולם הבא, גם תורה, גם עבודה, גם וגם. ולכן אם נהיה רציניים, אז כנראה נהיה חרדים. וזה למען האמת נובע מחוסר תובנה משווע. מדובר פה למען האמת בשני גרפים שונים. גרף אחד זה יהיה באמת אחד שלא מאמין עד, נקרא לזה, עד העולם החרדי. והגרף השני זה אדם לא מאמין עד הציוני דתי. זו פשוט תיאולוגיה שונה. והתיאולוגיה הזאת היא שותה את מימיה כבר מספרות חז"ל, ולמען האמת אפילו מהתורה ומהנביאים והכתובים. והדבר הזה מתייחס, כמו שאמרתי, לכל הרבדים. בין אדם למקום, ובין אדם לחברו, ובין אדם לעמו, ובין אדם לעולמו. וננסה להבין במה דברים אמורים. קודם כל, יש פה אמירה מרתקת, שוב, של הרב צבי יהודה, יש לכם את זה במקור לנתיבות ישראל, אני לא יודע בדיוק איזה מספר, אני שם מספרים, אבל תסתכלו, נתיבות ישראל, נראה למקור רביעי, משהו כזה. שהרב צבי יהודה אומר את הדבר הבא, תשובת האומה הישראלית אל מלוא שלמות חייה וטבעיותם האלוהית, שימו לב לרשימה של התשובה, אל ארצה וממשלתה, נחלת סגולתה, שלטון, שפתה ותרבותה, יישובה, חקלאותה, תעשיותה וצבאיותה. שימו לב, הוא דיבר פה על חקלאות, על תעשייה, על צבא, כחלק מתשובה. ועל כולם, וביסוד כולם, ובתוכם, אל אלוהיה, חי העולמים וריבונם, אל תורתו, חוקיו ומשפטיו, במשמרת ברית אבותיה. זאת אומרת, מה הוא בעצם רוצה לומר לנו? הכל, כולל הכל, זה באמת תורה, ומתוך כך תשובה, או בשתי מילים, עבודת השם. אדם שהולך לעבודה, תלוי כמובן הכל בכוונה שלו. אם הולך לעבודה כדי, איך אומרים, to put food on the table, ובזה זה מסתכם, אז בסדר, אז הוא הפך את העבודה לצורך, ותכף אולי נראה איפה אנחנו ממקמים אותו. אבל מי שהולך לעבודה כערך דתי, למשל, של תיקון עולם, אז העבודה שלו היא חלק מעבודת השם, לא פחות מתורה ולא פחות מגמילות חסדים. ואם תשאלו אותי, אין גמילות חסדים גדולה מלשרת בצבא. אנחנו פה בפתח תקווה, כמו בכל עם ישראל, ובטח בארץ ישראל, שנה שעברה בשמחת תורה, לא כל כך הבנו מה קורה בכלל. אצלי בקהילה המשכנו כרגיל, באמת לא היה לנו מושג. מי שכבר הבין שיש משהו, ירד דרומה, לא נשארנו יותר מדי בבית הכנסת, אני חושב, חצי לפחות נעלמו. כל החבר'ה הצעירים, ולא מעט מהמבוגרים, שחלקם עדיין משרתים עד היום, כולם ירדו דרומה וכולם שירתו וכולם משרתים. עכשיו, אם אתה שואל אנשים, ממש עד, בוא נגיד, כעת חיה שנה שעברה, איפה זה נרעם? אני די בטוח שאנשים היו אומרים לך, אין לי מושג, אבל כדאי שתפעיל ווייז. ואף על פי כן, אנחנו כולנו ירדנו דרומה, אם לא באותו יום, אז ביום יומיים, חודש, חודשיים אחרי, הילדים, נכדים, המבוגרים, כל אחד מה שהוא יכול לעשות עשה, וזה בשביל אנשים שאני בכלל לא מכיר. אני גם לא בטוח שאנחנו באותו צד מבחינה פוליטית, אני לא בטוח שאנחנו באותו צד מבחינה דתית, אני לא בטוח שהם היו סופרים אותנו למניין. אבל עזבנו את הכל וירדנו לשם, והיינו נכונים לשלם את המחיר. וחלק שילמו בחייהם, בבריאות הגוף או בבריאות הנפש. יש גמילות חסדים גדולה מזו?
זה לא לתת 10 שקלים לאיזה מישהו פה שמסתובב בבוקר. זה לתת את החיים. או להיות נכון לעשות את זה בשביל האחר. יש לך גמילות חסדים גדולה מזו? לא סתם אנחנו אומרים תורה, עבודה, גמילות חסדים. תורה זה יעקב, עבודה זה יצחק, וגמילות חסדים זה אברהם. והקדוש ברוך הוא, כך אומרת הגמרא, אומרת בך חותמים ולא בהם. ובאמת הפרשנים מדברים שאנחנו אומרים ברוך אתה השם מגן אברהם. למה לא יצחק, יעקב, ישראל, אנחנו לכאורה על שם יעקב, אנחנו ישראל, למה לא מגן ישראל, מגן יעקב, מה אברהם? אברהם אנחנו יודעים, הוא הביא עוד כמה ילדים שחלק מהם פגשנו בשביעי לאוקטובר. אלא שאברהם הוא החסד. והתורה היא תורת חסד. תורה תחילתה גמילות חסדים וסופה גמילות חסדים. קוטנות עור וילבישם ויקבור אותו בגיא. כי כל הקונספט זה גמילות חסדים. עם השנים, הקונספט הפך להיות נלמד תורה, ולא בהכרח ניישם אותה. התורה הפכה להיות פלפולים תיאורטיים, וזה חלק מהעיוותים. תורה זה לימוד ופרקטיקה, וכל העוסק בתורה בלבד דומה כמי שאין לו אלוה. כך אומרת הגמרא מסכת עבודה זרה. כל העוסק בתורה בלבד דומה כמי שאין לו אלוה. אבל מי שלומד וגם יודע ליישם, וליישם האולטימייט זה גמילות חסדים. הוא המכבי. הרמה הדתית שלו בכלל לא משנה. אני חייב לפתוח פה רגע סוגריים. המכבים היו טהורים, והם היו צדיקים, והם היו גיבורים. ושימו לב שלא בהכרח כתוב שהם היו דתיים. מוזר, לא? ברור שהמכבים היו דתיים. האמת זה נכון, הם היו דתיים. אבל השאלה באיזה דת הם האמינו. אני יודע שאני אולי שובר פה קונספט, אבל כל מי שקרא, אני אגיד לכם מה, אנחנו, את הידע שלנו על המכבים, אנחנו יש לנו שני מקורות. אחד זה הגננת, ושתיים זה על הניסים. אבל למען האמת, מי שרציני קורא את המקור, וזה שני מקורות. ספר חשמונאים א' וספר חשמונאים ב'. ושם מתואר סיפור שאתה לא תשמעו כנראה מהגננת. אני גם לא יודע כמה רבנים תשמעו מספרים את הסיפור הזה, אבל אני רוצה כי זה נותן פה תובדרה ותובנה מטורפת על ימינו אנו ממש ועל זיהוי המכבים. הסיפור מספר שבאחד הקרבות, אנחנו יודעים שאין מלחמה בלי הרוגים, כזו וכזה תאכל החרב. וגם ליהודה המכבי, המפקד, היו לו הרוגים. הוא ניצח, אבל היו לו גם הרוגים. ירד הלילה, הקרב נגמר, בלילה אי אפשר לעשות שום דבר בימים ההם, חיכו לבוקר. וחיכו לבוקר, ובבוקר הגיעו גם היהודים של הסביבה כדי לעזור בפינוי הגופות ובקבורתן. אבל בין היתר, בבגדים, כך אומר ספר החשמונאים, של המכבים ההרוגים מצאו צלמי עבודה זרה. צלמים של עבודה זרה בכיס של המכבים. מה עושים עכשיו? היהודה המכבי, הוא היה מכבי. ואמרנו, הדבר שמגדיר זה בין אדם לחברו. יהודה המכבי אוסף כסף ומעלה את זה לירושלים כדי להקריב קורבנות חטאת על נשמותם של הנופלים. דבר אחר למען האמת זה לא כל כך מסודר עם ההלכה, כי ההלכה אין דבר כזה, חטאת שמת הוא בעלי אטומת. אנחנו לא מקריבים קורבנות על בן אדם שהלך לעולמו. אפילו לא את הקורבן שהוא הקריב והוא הקדיש, הקורבן הזה ימות, הוא לא יוקרב כקורבן. אבל יהודה המכבי אומר, אני צריך לעשות מה שאני צריך. והוא מעלה את זה לירושלים, ומדהים לראות שהמחבר הספר כותב כאילו מעין סוגריים של המחבר. הוא כותב ככה וזה ציטוט. וטוב ויפה מאוד עשה בחושבו על התחייה. כל הכבוד, ככה הם יזכו גם לתחיית המתים. וזה מדהים לראות את האמירה הזאת. הם היה להם צלמים של עבודה זרה. הם היו דתיים, אבל לא משלנו. אבל הם היו איתנו כתף אל כתף. והם מכבים. והם קדושים, והם טהורים, הם גיבורים, והם צדיקים. ועכשיו תעשו את הקופי-פייסט לימינו. זה לא משנה איזה גודל יש לך של כיפה, אם בכלל יש לך כיפה. אבל אם אתה לובש מדי זית,
אתה מכבי. ואחד כזה הוא בסדר. ולכן למען האמת השנה אני רגוע. נחזור לרב צבי יהודה לראות מה זה אז תשובה. תשובה, אני חושב שזה להיות בסדר גמור. שזה אומר לעשות את הטיפה יותר מהסטנדרט בכל דבר. שזה אומר, כן, גם בין אדם למקום. למרות שאמרתי, זה הצד הפחות חשוב. כי התורה כולה זה בין אדם לחברו. זה מדהים גם לראות את האמירה הזאת של הלל הזקן. מה ששנוא עליך לא תעשה לחבריך, זה לא נגמר פה. אומר, זוהי כל התורה כולה. זו אמירה מדהימה. מה זאת אומרת זוהי כל התורה כולה? מה עם שבז? מה עם פסח? מה עם יום כיפור? עזוב. מה ששנוא עליך לא תעשה לחבריך, זוהי כל התורה כולה. דרך אגב, הוא לא גם אמר כל התורה, הוא לא אמר התורה כולה, שזה היה מספיק. הוא אמר לו את זה פעמיים, כל התורה כולה. אז מי שיש לו את זה, הוא בסדר. הוא גם לא כתוב דרך אגב שהוא צריך להיות דתי. וראו ערך השנה האחרונה. הרבה לא דתיים. אבל כולם היו מכבים. אז הנה לך הרב צבי יהודה שמדבר איתך, לא מדבר רק על צבא. הוא דיבר גם על צבא, אבל גם הוא דיבר על יישוב, ועל חקלאות, ועל תרבות, ועל מדינה, ועל ממשלה, ועל ארץ. אז בואו נראה עד כאן דברים מגיעים. אני שוב, בואו נתחיל אולי עם בין אדם למקום. דווקא נתחיל עם בין אדם למקום, ואני רוצה פה, שוב, תמיד לוקחים את זה ללימוד התורה. ואם נדבר על לימוד התורה, אז אם אני אשאל אנשים מה זה ללמוד תורה, אז הם יגידו שללמוד תורה זה ללמוד גמרא ודף יומי והלכה ופרשת שבוע ולקרוא תהילים. ומי שיכול, אז גם ללמוד חסידות וקבלה ומחשבת ישראל, והכל נכון. אבל למען האמת, זה ממש לא הכל. שימו לב לאמירה של הרב קוק. למען האמת, הוא לא המציא את זה, זה די מתחיל אפילו ברמב״ם. אבל בואו נראה אמירה של הרב קוק, שהוא מתייחס ללימוד התורה כללמוד מדע. ויש פה אמירה מאוד נועזת שנסביר אותה עוד מעט, ובואו נראה את זה ביחד. זה שמונה קבצים, א', ת', ת', ק', בואו נראה את זה בפנים. לפעמים מוצאים את אור התורה דווקא במקום רחוק. שוב, רחוק וקרוב זה עניין של פרספקטיבה. אני חשבתי שזה רחוק, אבל בעצם זה מאוד קרוב. אבל זה עניין, אז בואו נגיד, רוב האנשים רואים, תכף נראה מה מדבר אור התורה. אור התורה מדבר על מדע. אז המדע נראה לנו כמאוד רחוק. באיזה ישיבה לומדים פיזיקה, ביולוגיה וכימיה? איזה שיעור כלולי שמענו בנושאים הללו בישיבה? כמה רבנים שמעתם פה עומדים על הסטנדר ונותנים שיעור בביולוגיה? זה קצת פחות, כי זה נראה לנו קצת רחוק. אז הרב קוק אומר, אבל זה עדיין אור התורה. מתי הראה הדבר הזה שזה נראה לנו כל כך רחוק? כשהראה הדבר שהמחשבות נתכווצו ונצטמצמו. דווקא שאנחנו נהיינו כאלה קטנים בעקבות הגלות. הצמצום הולך ומתגבר עד שחלקים רבים ויסודיים מן התורה הם מוצאים ממנה. אז יש דברים שאנחנו חתכנו. זה לא לאומן. אנחנו חתכנו ענפים שלמים מהתורה וזרקנו כי זה לא שלנו. ועל מה הוא מדבר? על המדעים. והננו צריכים לדרוש אותם במקום רחוק. אז עכשיו לך תחפש את הקטעים הללו של התורה, מקום רחוק. איפה אתה מוצא את זה? למשל באוניברסיטאות. אבל האוניברסיטאות זה לא בהכרח ישיבות. בדרך כלל, כאן אומר עוד אמירה מדהימה, אין המחיצה בין התורה והחוכמה גדורה כראוי. זה באמת אמירה שאנחנו תכף נראה עוד אמירה נועזת שלו. כי הגמרא אמרה לנו, חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. מה זה תורה, מה זה חוכמה? אז אומר לך הרב קוק, הגדר, ההגדרה, המחיצה, מה זה כן ומה זה לא, לא כל כך ברור. בדרך כלל אין המחיצה בין התורה והחוכמה גדורה כראוי. הרינו צריכים לדעת כמעט את כל המדעים כדי לברר יפה את התורה. ומתי הוצאו אלה מן התורה, אין לנו ברור. אי אפשר לדעת תורה אם אתה לא יודע מדע. מי שאמר את זה, זה גם לא אמיר משיח, זה הגאון מווילנה. יש שתי גרסאות, שתי ורסיות לאמירה שלו. אחת, שהוא אמר מי שלא יודע
יד אחת בתורה, במדע, חסר לו 10 ידות בתורה, וגרסה אחרת שמופיעה כמדומני בפאת השולחן, הוא אומר, מי שחסר לו יד אחת במדע, חסר לו 100 ידות בתורה. אז אם אתה לא יודע מדע, אתה באמת לא יודע תורה. אז אומר הרב קוק, נכון, הרי אנחנו צריכים לדעת כמעט את כל המדעים כדי לברר יפה את התורה. ומתי הוצאו אלה ממנה כל המדעים? אין לנו בירור, אין לי תאריך ב-12 לשמיני 103. העסק הזה ירד מעץ התורה. הענפים הללו נחרטו. אני באמת לא יודע. אבל אני כן יודע שזה קרה. בכלל, אומר הרב קוק, מביאים כל המדעים להכרה האלוהית ולאהבת אלוהים. זה כבר כתב הרמב״ם. אתה רוצה, אם תלמד את העולם, אתה תבין את מי שאמר והיה העולם. אתה רוצה לפגוש את הריבונו של עולם? אנחנו יכולים לפגש איתו בהרבה מאוד צמתים. אפשר לפגש איתו פה בספר התורה, אפשר לפגש איתו בתורה שבעל פה, אבל אפשר לפגש איתו גם פה בחצר שאתה מסתכל על עץ. כי מי ברא את העץ הזה? ומי ברא את הגבעות, את הימים, את הכוכבים? אז הפגישה עם הטבע היא פגישה עם אלוהים. אתה רואה את העולם ואתה יודע ומכיר ונפגש עם מי שאמר והיה העולם. מתי איבדנו את זה לעזאזל? ממתי המפגש איתו הוא רק מפגש בלימוד טקסטואלי תיאורטי? למה לא לפגוש אותו פה שאני הולך ברחוב? יש פסוק באיוב, מבשרי אחזה אלוה. תסתכל בראי, תראה את ריבונו של עולם. אבל זה דורש התבוננות. התבוננות גם מלשון התבוננות בעיניים ותבונה. או במילה אחת, מדע. אז כל המדעים, אם אתה יודע, כמו שאנחנו אומרים, מה גדלו מעשיך השם, זה גם מה קטנו מעשיך השם. אתה רואה את הדברים הגדולים ואתה אומר, וואו. ואתה גם שורא את הדברים הקטנים דרך הדשת המיקרוסקופ, אתה אומר וואו. צריכים, מביאים כל המדעים להכרה אלוהית ולאהבת האלוהים. אם כן, שימו לב, המדעים, הם כלולים בציווי של שמע ואהבת, שעל זה סובב, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך. הוא מדבר על המדעים. ואהבת את השם אלוהיך, שב תלמד ביולוגיה, פיזיקה, כימיה, זואולוגיה, בוטניקה, אסטרונומיה וכולי. גם דף יוימי, אבל גם, ופתאום חזות הכל הפכה להיות דף יוימי. זה כלול בשמע ואהבת, ושינמתם לבניך. ואז אומרת האמירה, וכל חוכמה באמת אור השם היא. כל חוכמה, תלמד, אתה פוגש את ריבונו של עולם. האמת, זה גם מקבל ביטוי בשולחן ערוך. השולחן ערוך אומר שהרואה אחד מחכמי ישראל, מברך בשם ומלכות, ברוך את השם אלוקינו מלך העולם, שחלק מחוכמתו ליראיו. ובהלכה העוקבת כתוב, הרואה חכם מחכמי אומות העולם, מברך בשם ומלכות, ברוך את השם אלוקינו מלך העולם, שנתן מחוכמתו לבשר ודם. אז תמיד שלימדו אותנו, אמרו לנו, שימו לב, אצלנו זה חלק, כי חלק השם עמו, יעקב חבל נחלתו, ואצלם זה נתן, אצלנו זה יראיו, ואצלם זה בשר ודם. מה ששכחו להזכיר, את העיקר, שבשתי הברכות זה מחוכמתו. החוכמה האלוהית מתנוצצת בחוכמה האנושית, ולא משנה אם הוא בן ברית או שאינו בן ברית. אז אם כך, זה מה שהרב קוק אומר, כל חוכמה באמת אור השם היא. ואז שימו לב לאמירה המדהימה, וההגדרה הברורה המבדלת בין התורה להחוכמה הכללית היא שאלה גדולה. הרי מה אמרנו שהגמרא אמרה? חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. אז מה זה תורה ומה זה חוכמה? אם כל המדעים זה גם... אז אומר הרב קוק, האמת אני לא יודע. ההגדרה הברורה המבדלת בין התורה לחוכמה הכללית היא שאלה גדולה. אני סוג של צריך עיון, לא יודע. לכן ששואלים אותי, אז כמו שאני שאלתי את הרבנים כשהייתי נער, אצל יצחק ימיני, והרב, אפשר להתכונן למבחן בביולוגיה בשבת? מה פתאום?
אם זה המבחן בגמרא או בתנ"ך, כן. אבל בגמרא, לא. במוצאי שבת, תלמד. והאמת, אם שואלים אותי, בטח שכן. למה? כי זה תורה. אגב, אני אספר לכם סוד. אליבא דה הרמב״ם, יש שלוש קומות לתורה. הקומה הראשונה, הוא כותב, האסור והמותר מתרי"ג מצוות, שזה אומר בעברית פשוטה, ש"ס ופוסקים. הקומה השנייה, מדעי הטבע. והקומה השלישית, זה פילוסופיה. אז יוצא שבן אדם לומד לביולוגיה בשבת, הוא לא רק שהוא לומד תורה, הוא לומד תורה מהקומה השנייה. גם הרב קוק מצטרף לקונספט. אני לא יודע מה ההבדל באמת בין, לא ברור לי, זה הרב קוק, לא ברור לו. אני אפילו לא התחלתי לנסות, כי לי זה בטח לא ברור. ההגדרה הברורה, המבדלת בין התורה לחוכמה הכללית, היא שאלה גדולה. אז הנה לנו תפיסה חדשה בתשובה, ללמוד מדעים. בואו נעבור לעוד איזה קטגוריה שקצת מזולזלת משום מה. וזה הגופניות, הגוף שלנו. כמה פעמים אני שומע, הגוף שלנו ירקב בקבר, יאכלו אותו תולעים. נכון, זה נשמע רע. Whatever. אבל האם אנחנו יכולים לזלזל בגוף? לא נראה לי. אצלי בקהילה, בשבת האחרונה, אני נתתי את הדרשה עם צלחת, שזה גביע, שהקהילה שלי ניצחה מקום ראשון בליגת הכדורסל של פתח תקווה. זה מנהג קבוע אצלנו שאנחנו מנצחים, ומנהג קבוע שאני נותן את הדרשה עם הגביע ביד. יש לנו בבית הכנסת מדף עם גביעים. אני פה למען האמת לא רואה. או בגלל שהם לא מנצחים, או בגלל... תעשה ארבע, תנצח. אז תראה כמה העניין הזה של הגופניות הוא חלק מהמהות של הקהילה. ואנחנו גאים בזה. אז מישהו אמר לי, בטח שאין לנו מדף, כי אתם תמיד מנצחים. נכון? אני לא מכיר הרבה בתי כנסת עם מדף של גביעים. אבל לנו יש. למה? כי הגופניות היא חלק מהתורה שלנו. זה לא המצאה של בית כנסת החל גבריאל. שימו לב לאמירה של בהקשר הזה של הרב סולובייצ'יק. שאיפה לטרנסצנדנטיות לובשת לפרקים צורה אסקטית. בעברית פשוטה, שאיפה לרוחניות, לפעמים אנחנו בקטע של אני סובל. אתם יודעים, יש כאלה הרבה אנשים של אני... רנה דקארט היה מגדולי הפילוסופים ונחשב אבי הפילוסופיה של העת החדשה. מאה ה-16-17 מצרפת. הוא אמר אמירה בלטינית שקוגיטו ארגו סום. שזה אומר, אני חושב משמע אני קיים. נעזוב כרגע מה הוא התכוון וכו', אבל זו אמירה מדהימה שכדאי לזכור אותה, אני חושב משמע אני קיים, וקוגיטו ארגו סום. היום בתפיסה הדתית, בטח האורתודוקסית, יש פרפרזה לזה. אני סובל משמע אני דתי. לכן הכל זה אסור, וזה אסור, וזה אסור. השבת שלנו נראית קצת כמו מסכת איסורים. האמת שאנחנו לא רגילים לזה, כי אנחנו כבר חיים את השבת כבר כך וכך שנים. אבל הייתה לי סטודנטית שהחליטה לעשות את הקפיצה הזאת לעולם הדתי, וסיפרו לה שתורה, ששבת זה מעין עולם הבא, ואיזה טעם יש לשבס, ותבלין של שבת, וזה מה זה שירים ואוכל. היא באה לשבת עם ניצוצות בעיניים. היא באה אליי אחר כך ביום ראשון, אמרה לי, תקשיב, זה היה מהימים האיומים בחיי. זה העולם הבא? ואם כן, זה העולם הבא, אבל מהצד של הגיהנום. מה זה? הכל אסור. לא היה לי פלאפון, לא יכולתי לדבר, לא ראיתי שום דבר, לא טלוויזיה, לא רדיו, לא אינטרנט, לא נסעתי לים, בקושי אכלתי לאכול מה שאני רוצה, אכלו לי את הראש בבית כנסת, מה זה? אז, אבל היום יגידו לנו, כן, נו מה, זה הדבר האמיתי, אני סובל משמע אני קיים. אז גם הרב סולובייצ'יק אומר ככה, לפעמים השאיפה לרוחניות היא לובשת לפרקים צורה סגפנית כזאת. שלילת החיים ושלילת העולם הזה, ביטול היש והמציאות, הכל שטויות, הכל שטויות. ואז הוא אומר, אי אפשר לו לרוח להרקיע מעל, אם הגוף החי על כל יצריו הרותחים והגועשים לא זז ממקומו.
אי אפשר לו לרוח לעוף השמיימה, אם בעל החיים שבאדם איננו עולה עמדו. הגוף הוא ביחד עם הנשמה, אנחנו לא נשמות בלי גוף. לא ראיתי אף פעם נשמה בלי גוף, והאמת זה נשמע לי קצת מפחיד. ראיתי גוף בלי נשמה וזה לא משהו. אנחנו יצורים דואליים של גוף ונשמה, וזה עובד ביחד. ההתעלמות, הסגפנות, אני סובל משמע, אני דתי. לא יודע. יצחק אבינו, שהוא רוצה לברך את יעקב וסב, מה שלא חשב שמי שעומד לפניו, אמרנו, תביא לי מטעמים כאשר אהבתי, לך, תצוד משהו טוב, תעשה אותו, medium well, קצת תבלינים, כמו שאני אוהב. למה זה חשוב שזה יהיה טעים? וזה כתוב בתורה. למה לא ליהנות מטעם? למה לא ליהנות מהגופניות? יש מספיק הלכות שאומרות לנו גם איך, מתי, כמה, למה, מתי, כן, מתי, לא, מה כן, מה לא. וזה חלק מהעניין. יש גם אמירות כאלה בגמרא, שאם מישהו ראה והייתה לו יכולת ליהנות מאיזה פרי, והוא לא עשה את זה, הוא ייתן את הדין. יש לנו מספיק מה אסור, בוא נהנה ממה שמותר. והקטע של הגופניות היא חלק מתורה. שימו לב לאמירה, אתם יודעים, הרגע, לפני שנגיע שוב לרב סולוויץ', פשוט קפץ הרעיון של הגביעים שלנו, ואני מצטט תדיר, אני אגיד לכם מה, לפני כמה שנים אנחנו בנינו בניין מאוד יפה, כמובן הרבה יותר יפה מזה, והיינו בקרוון, קרוון גדול וצפוף, יש פה כמה חבר'ה שאפילו ביקרו בו, וליד ארון הקודש, מצד ימין, היו מדפים, ושאני הייתי מסיים לדבר עם הגביע, הייתי מניח אותו על המדף מימין לארון הקודש, ואחר כך מישהו היה לוקח את זה, מה קורה? מישהו הולך ושם את זה על מדף הגביעים, שדרך אגב כבר מאוד גדוש, עכשיו צריך שני מדפים. יום אחד הגיע חוכמולוג אלינו לקהילה, ואמר לי, הרב, מה זה הקטע של גביע כדורסל ליד ארון הקודש? אז אמרתי לו, מה הבעיה? אז הוא בכלל היה בשוק, הרב עוד לא מבין מה הבעיה. אז הוא אומר לי, מה זה שייך כדורסל ליד ארון הקודש? אמרתי לו, תקשיב, הרב קוק אמר משפט, מי שרוצה להסתכל אחר כך באורות התחייה, למד ג' למד ד', בספר אורות. הוא אמר, שכחנו שיש לנו בשר קודש לא פחות ממה שיש לנו רוח הקודש. שמעתם? אני אחזור על זה שוב. שכחנו שיש לנו בשר קודש לא פחות ממה שיש לנו רוח הקודש. אבל זנחנו את זה. הגיע הזמן להחזיר עטרה ליושנה. חלק מתשובה זה להתחיל לעשות ספורט. חדר כושר, הליכות, ריצות, משקולות, כל מה שזה אומר. אמרתי לאותו חוכמולוג, בעזרת השם, בתחיית המתים, שהרב קוק יבוא לפה, אנחנו נגיד לו, כבוד הרב, אנחנו לא שכחנו. הוא היה עמום לגמרי. מה? אנחנו נגיד לו, כבוד הרב, אנחנו לא שכחנו. הוא אמר, שכחנו שיש לנו בשר קדוש, לא פחות שיש לנו רוח הקודש. אז הוא אמר לי, אתה יודע מה, אז יש לי רעיון יותר טוב. אז בוא תכניס את הגביע לתוך ארון הקודש. אז אמרתי לו, אבל בתוך ארון הקודש לא יראו את הגביע. דרך אגב, מאז הוא לא בא להתפלל אצלנו בבית כנסת. וטוב שכך, כי חוכמולוגים כאלה אנחנו זורקים. אנחנו רוצים אנשים מתורה שלמה. של תורה, עבודה, גמילות חסדים, בן אדם למקום, בן אדם לחברו, בן אדם לעמו, בן אדם לעולמו, רוחניות, חומריות וכל הפאקג'. ומי שבא לי עם חצי או שליש או רביע, לך במקום אחר. הגביע אצלנו הוא גלוי. נחזור רגע לרב סולובייצ'יק. בספר איש ההלכה, תראו מה כותב. העלאת הגוף היא כל התורה. ואידך פירוש הזיל גמור. הוא פשוט לקח קופי פסט, תילה לזקן שם, שאמר לו, מה ששנוע לך לא תעשה לך וך, זוהי כל התורה כולה. והרב סולובייצ'יק אומר, העלאת הגוף היא כל התורה כולה. קדושת גופו של האדם, זיקוק החיים הבהמיים על כל שפעת תאוותיהם ויצעריהם, ויצריהם, והעלאתם למדרגת עבודת האלוהים, היא מטרת ההלכה. ושימו לב, תורה שבכתב על מה מדברת. מה אתה אוכל ומה אתה לא אוכל, ואת מי אתה אוכל ומתי, ויחסי מין, וכל מה שקשור לעבודת אדמה, ועבודה בכלל. שימו לב, ענייני העולם הזה, וחומריות, וגופניות, כן. כי זוהי התורה. והפך להיות לימוד תיאורטי מנותק מהמעשה. עזבו כרגע ציטוטים של רבנים, חלקם בכירים, לכל מה שקשור לגיוס לצבא. שאמרנו שזה גמילות החסדים הגדולה מכולה. זה מה שמגדיר את האדם כמכבי. מכבי זה לא אחד שמדליק נרות או אוכל סופגניות
או מפלפל מה על ברכה אם הוא אכל שתי סופגניות ואחת עם ריבה. מכבי זה אחד שתופס את החרב ורץ לאן שצריך אותו. שהוא שומע מי להשם אליי, מי לישראל אליי, שהוא שומע אדם שצריך עזרה, הוא רץ גם מול כדורים שורקים. אז זוהי התורה כולה. ממשיך הרב סולובייצ'יק. אולם זיקוק זה אינו מתקיים בכוח של שלילה וסגפנות. קונספט לגמרי מי אני סובל משמע אני דתי. אינו מתקיים בכוח של שלילה וסגפנות, כי אם על ידי הטבעת כיוון ותכליות על החיים הטבעיים, הזדווגות החיה שבאדם עם צלמו האלוהי, מטהרת את הגוף ומקדשתו. זיווג זה מתקיים על ידי הטלת עול מצוות ההלכה על הגוף. זה ודאי. אז הנה לך, הלכה אמרה לך. אז כמו שזרקנו את המדעים, זרקנו גם את הגופניות. אז בסוף מה נשארנו? אני לא חלילה מזלזל במה שנשאר. אני רק אומר, זה קומה אחת, שמשום מה הפכה להיות חזות הכל, אבל היא חלק מגורד שחקים. בוא נראה עוד איזה אמירה שקשורה למה בדקות שנותרו. לתשובה ציונית דתית. ראינו מדעים, ראינו גופניות, לא יודע כמה יצא לנו לדבר על עבודה, אבל אני רוצה לדבר בדקות שנותרו על אקטיביות, כי אני חושב שזה בניין אב להכל. אקטיביות. אקטיביות בהכל. קום עשה. קום ותעשה. אל תשב לי על הטריבונות ותיתן ציונים. אמירה כזאת שמקדשת את הפסיביות, אנחנו מכירים אצל הרבי מלובביץ' החמישי, הרב שלום בר שניאורסון, הרבי מלובביץ' הרש"ב החמישי. הוא מפרסם מאמר בשנת 1900 בספר שנקרא אור לישרים, וזה מדהים לראות שב-1901 כולם כבר מצטטים אותו. הרבה רבנים ליטאים והרבה אדמו"רים פולנים. כי עד אז הם היו בקטע של בוא נשלול את הציונות, כי הציונות היא, הם רשעים, הם חילונים, הם לא אוכלים כשר, הם חללי שבס ופרסיה. אז על הקטע ההלכתי הם שללו שיתוף פעולה עם העולם הציוני. והרש"ב בא עם קונספט חדש, עם סטארט-אפ שתפס וכמו גדול. הוא פשוט טען, אנחנו מתנגדים לאקטיביות כי אנחנו פסיביים. שימו לב. כי גם הגאולה שהייתה על ידי משה ואהרון לא הייתה גאולה שלמה, וחזרו ישראל והשתעבדו בבבל. זאת אומרת, מה שהוא רוצה להגיד, מגע יד אדם בתהליך הגאולה, הוא יגרום, גם אם הוא יצליח, להצלחה מאוד חלקית וזמנית. ומי הדוגמה שלו? מוישה רבנו. משה רבנו ואהרון, הם הוציאו אותנו ממצרים. האם זו הייתה גאולה שלמה? ממש לא. אנחנו חזרנו והשתעבדנו לרשימה ארוכה, במידה מסוימת עד כמעט היום. אז אתה רואה, מוישה ורבנו ואהרון הכהן, גם היה מגע יד אדם בהוראה אלוהית, הצליחו, אבל זה זמני וחלקי. וכל שכן הגאולה של ידי חנניה, מישאל ועזריה, שחזרו והשתעבדו ליוון. אגב, זה פשוט טעות שלו, אין שום קשר בין חנניה, מישאל ועזריה לגאולה, זה פשוט לא ברור, לא ברור. זה כלום, זה באמת לא ברור. הוא התכוון כנראה אולי זרובבל בן שאלתיאל ויהושע כהן גדול, עזרא, נחמיה, אולי חגי מלאכי וזכריה, אבל חנניה, מישאל ועזריה לא קשורים לכלום. לא משנה. לא, אבל הבנו את הקונספט. הוא אומר, אחר כך כך, בית שני, שיבת ציון, מה קרה? השתעבדנו ליוון, רומא ו2000 שנות גלות. אז אתה רואה, הייתה הצלחה, היא הייתה חלקית וזמנית. גם שעשו על פי ירמיהו ועל פי הנביאים האחרונים שהיו עימם, עזבו כרגע, זה גם, זה פשוט לא נכון, אבל אנחנו לא נפרט, זה לא משנה, הרעיון מובן. אז מה אתה רוצה, כבוד הרב, מה אתה רוצה לומר? אני רוצה לומר שאנחנו פסיביים, מחכים למשיח ולא עושים כלום. כי להפך, אם תעשה, אתה פוגם בתהליך. ובגלות הזה עלינו לצפות רק לגאולתנו וישועתנו של הקדוש ברוך הוא בעצמו, שלא על ידי בשר ודם, ותהיה גאולתנו שלמה. אז תגיד לו, כבוד הרב, מה אתה עושה כדי להביא את המשיח? כלום! ממש כלום! כי כל עשייה תפגום. מי ש... אז שימו לב, אז זה קידוש הפסיביות, אנחנו מכירים את זה עד היום. מה אנחנו עושים? כלום. לא פה ולא שם וכולי. אבל מי שקידש את הפסיביות למען האמת, זה כבר הקדוש ברוך הוא, ומוישה רבנו, ואברהם אבינו, וכולם היו אקטיביים. אבל מי שבעת החדשה, במהלך 2000 שנות גלות, זה מתחיל כבר בשנות ה-30 של המאה ה-19, כולם מכירים עוד מהתיכון את הרב אלקלעי ואת הרב קלישר, אולי קצת יותר מוכר הרב גוטמחר ואחרים,
אבל למען האמת צריך גם את זה לומר, ולעשות חסד עם אדם, גברא רבא, שכנראה הוא האבא המייסד של הקונספט הזה שנקרא מבשרי הציונות, וזה הרב יהודה ביבס, שאף אחד אפילו לא שמע את השם שלו. הרב יהודה ביבס היה אחד ממוריו ורבותיו של הרב אלקלעי, והרב אלקלעי קורא לו המקובל האלוהי, הרב המופלא. הוא היה עיר וקדיש מן שמי הנחית, היה הרב של האי קורפו ביוון, אחר כך הרב של, של חברון. לצערנו לא נשאר מכתבים שלו כלום. יש לנו חלקיקי אמירות שלו, או מהרב אלקלעי, או תופתעו לשמוע משני מיסיונרים סקוטים, שפשוט שמעו על הבן אדם הזה ונסעו ליוון לדבר איתו, והם הביאו, יש ממנו רשימות. אלה שני המקורות שיש לנו מהרב ביבס. אבל כל הרבנים הללו דיברו בעצם על האקטיביות, ותסליחו אם אני לוקח דקה שתיים, כי גם לי לקחו דקה שתיים. קודם כל הרב אלקלעי והרב קלישר מדברים איתנו על דברים שכבר קשורים לספר הזוהר. התארותא דלעילא תלויה בהתארותא דלתתא. בלשונו של הרב קלישר, אם עבודת ארצנו כוננה ידינו, ונחל התארותא מלתתא באדמת הקודש, אז בלי ספק יצווה השם את הברכה. התעוררות מלמטה והתעוררות מלמעלה. אתה מתחיל מלמטה, ריבונו של עולם ממשיך מלמעלה. לא תתחיל, הוא לא יתחיל. למען אמת לא צריך לחכות לספר הזוהר. זה נאמר כבר, שובו אליי, ואשובה אליכם. עוד נאמר, אבל ההתחלה עליך. עוד נאמר, אתם תפתחו לי פתח כחוט של מחט, אני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם. אבל ההתחלה עליך. אם אתה לא תהיה אקטיבי, לא יקרה כלום. תעשה קצת, מאוד, כזה. אני פותח לך את האולם. אבל ההתחלה היא עליך. אומר הרב קלישר ומצטרף אליו גם הרב אלקלעי. על פי הקבלה, אתה מתחיל מלמטה, ריבונו של עולם עשה מלמעלה. במה זה תלוי? באקטיביות שלנו. שימו לב עוד אמירה של הרב קלישר. גאולת ישראל ומשיח צדקנו. אל יחשוב וחושב כי פתאום ירד השם יתברך שמו משמיים ארץ למור לעמו צאו. אל תחשוב, תשב על הטוזיק ופתאום תשמע קול שופר. כמו שאולי שמענו כמה סיפורים כאלה מכמה רבנים וסיפורי חסידים. או ישלח משיח פתאום מן השמיים. אומר רב קלישר, לא כן קורא המשכיל. אם אתה עממי, תמשיך להאמין, הכל טוב, רק אל תפריע. אבל אם אתה קצת אינטליגנט, ואנחנו מגזר של אינטליגנטים, אז you got it all wrong. לאט לאט תצמיח קרן הישועה. כמו הילד השחר, כמעה כמעה. אבל במה זה תלוי? ההתחלה בנו. טוב, יש פה עוד כל מיני ציטוטים, אנחנו לא נתחיל את זה. אבל רגע, נראה פה ציטוט אחרון אולי, ואולי ציטוט אחרון של הרב קוק, הרב אלקלעי. לא תעלה על דעתך שהקץ והגאולה וביאת משיחנו יבוא הכל בבת אחת וביום אחד. כי ראשיתה דבר מועט שאינו מורגש, כך היא גאולתם של ישראל, בתחילה כמעה כמעה, כל מה שהיא הולכת היא רבה והולכת. ואז הוא מוסיף, והאומר שראשית הגאולה תהיה על ידי משיח בן דוד, כמו שמקווים דלת עמי הארץ, הם דברים בטלים ומבוטלים, ולפי דעתי המסתיר את הדבר הזה ומחלל שם שמיים בסתר. למה? כי אנחנו דורשים אקטיביות. אנחנו לא דורשים אנשים שיושבים ומחכים. אנחנו בקום עשה. ואם נסיים, כי לצערי את הזמן... יכול לגנוב עוד שתי דקות. לא, באמת שכבר גנבתי, אבל... אז אתה יודע מה, אני אגנוב. זה נשמע רע, ימים נוראים, כמונה, לא, לא טבע. אבל אני רוצה לתת פה ציטוט בסוף של הרב קוק. כדי שנבין... שתורה, שתשובה, היא רב-ממדית. היא לא, התפללת 5 דקות, התפלל 7 דקות. אתה מניח תפילין, תניח גם של רבנו תם. זה הרבה מעבר לזה. זה אומר, תהיה יותר רציני בעבודה. זה אומר שתתחיל לעשות כושר. דרך אגב, זה גם אומר, אם אתה מעשן, תפסיק לעשן, ותתחיל לאכול בריא. זה אומר שתלמד טוב, תתפלל טוב, תגמול חסידים יותר, והכל, אתה בסדר, אבל תהיה בסדר גמור. והנה לנו אמירה שאני מת עליה, היא שתי שורות של הרב קוק, והוא באמת אמר הכל. שאיפתי הגדולה, שזה כבר התחלה מדהימה. אם היית שואל אותי מהי שאיפתי הגדולה, האמת שאני לא יודע, אני צריך לחשוב על זה. באמת, וואלה, יש לי הרבה שאיפות, לא יודע כמה הן גדולות, אבל הרב קוק הגדיר את השאיפה הגדולה שלו. שאיפתי הגדולה היא לחבר את התורה הרוחנית עם התורה המעשית.
שימו לב, לשתי הקטגוריות הוא קורא תורה. גם מה שקשור למעשים, לעבודה, לגמילות חסדים, לגופניות, למדינה, להכל. וגם התורה הרוחנית של הלימוד והתפילה והדברים שקשורים לבן אדם למקום. השאיפה הגדולה של הרב קוק היא לחבר את התורה הרוחנית עם התורה המעשית. בימים הראשונים, בימי הנביאים, בימי התנ״ך, בוודאי היו שתי התורות מחוברות בחיבור גמור. זה לא חידוש. זה להחזיר באמת התורה ליושנה, את התורה למקומה הנכון. תורה ותשובה. באז זה היה. אבל הזמן עשה את שלו, והגלות, הוא ממשיך לכתוב את זה, שבעצם הגלות הביאה אותנו למה שהביאה אותנו לכל מיני צמצומים, התכווצויות, ומתוך גם כמה לא מעט עיוותים. אבל הוא מסיים ואומר, הזמן דורש כעת להחזיר את ההופעה לאיתנה. זהו, חזרנו הביתה. יש לנו מדינה, יש לנו ארץ, יש לנו שלטון, יש לנו צבא, יש לנו תעשייה, אנחנו סטארט-אפ ניישן. תוסיפו לזה בתי כנסת ובתי מדרש, ובאמת דברים מדהימים שכל מה שקשור לבן אדם למקום. אז מה זה תשובה ציונית דתית? האמת זה תשובה נקודה. היא רב-ממדית. היא לא רק בן אדם למקום. היא דווקא יותר בן אדם לחברו. ובן אדם לעמו, למשל זה מתבטא בצבא. וכן על זה הדרך, כל אחד יוסיף את הקומות שלו, כי כל מה שהוא יוסיף הוא צודק. אז שיהיה לנו בעזרת השם בהצלחה בתשובה, בהצלחה בתורה, שתהיה שנה של שלום וניצחון, ושתכלה שנה וכללותיה, תחל שנה וברכותיה, אמן ואמן, שנה טובה.